אמרו לך לא להכניס את האצבע לתוך השקע. אז מה אתה אמרת? לא, אבל זה מדגדג, זה מדגדג. נו, הנה, זה דגדג אותך, ואתה חצי פחם. מה זה מדגדג? אז על מי אתה טוען? חברת חשמל נתנה לך חשמל, שיהיה אור, שיהיה פלורסנטים, שיהיה מצלמות, שיהיה מוזיקה, שיהיה אנרגיה, דברים חיוביים, אבל היא הזהירה, היא עשתה סימן טז, טז. תיזהר, זה גם מחשמל. אז תיזהר, לא לגעת בחשמל, לא להתעסק ברחוק, עם פלסטיקים, עם גומי, תיזהר. לא, הוא רוצה יחף ללכת לגעת בכל דבר, בסדר, תתחשמל. אין מה לעשות, יהודים יקרים, צריך לקרוא את ההוראות של היצרן, ללכת על פיהם, יש שמירה. לא, אחריות עליך. כן. למה בכלל כאילו בן אדם צריך לקיים את תורה המצוות אם הוא בריא, ולמה לא להיות בן אדם שעושה מעשים טובים? ומי אמר כביכול שדווקא שבורא העולם שבחר בנו הוא זה שנתן לנו את התורה המצוות, אולי זה דווקא של הערבים או אני לא יודע מה. מי אמר בכלל שיש, סליחה כבוד הרב, בורא לעולם כביכול שמחייב אותי לעשות את הדברים האלה? שוב פעם, אני שואל את זה בשם הקרובים אליי, לא... שמעתי. אתה אומר, אם אדם טוב, אז למה הוא צריך לקיים מצוות? יש לי ידיד עכשיו, חדש, טרי, שאני בקשר איתו פעמיים, 3 בשבוע. הוא שאלתי את השאלה שבוע ממש. הוא אמר לי, אני בחור טוב, אני עושה דברים טובים, כולם מכירים אותי. למה אני צריך לעשות מצוות? למה? אני, עם כל הכבוד לקדוש ברוך הוא, אני חושב שאני מספיק בסדר. אמרתי לו, תגיד לי, אם אבא שלך מבקש ממך משהו, אתה תעשה? הוא אומר, ודאי. אמרתי לו, ואם אבא שלך יבקש ממך שתעשה משהו, ועוד משהו, ועוד משהו, ולא תעשה, הוא ייפגע? הוא אומר, ודאי. אמרתי לו, ואתה חש לכבודו של אביך? אמר לי, כן. אמרתי לו, אז למה אביך שבשמיים שמבקש, אתה לא חש לכבודו, ואתה אומר לו, טענה, תשמע, אבל אתה יודע שאני בחור טוב, אתה יודע שאני בסדר, למה אני חייב לשמוע לך? עזוב, אני אשמע לכולם, אני אהיה טוב עם כולם, רק איתך אני לא אשמע לך. אתה תגיד ככה לאבא שלך, לאבא שלך תגיד, אבא, עזוב אותי, אל תבקש ממני דברים, עשה טובה, אבא, אל תבקש, אני טוב עם השכנים, עם החברים, עם כולם, רק אתה אל תבקש ממני, מה, זה לא מספיק שאני טוב עם השכנים, עם החברים? מה, אני חייב גם להיות טוב איתך? עזוב, אתה לא. ואני שואל אותך, למה אתה לא? למה אתה אומר לאבא, אתה לא? למה אתה לא? זה לא אבא מציאותי. מה זה לא כרגע בעולם הזה? הבנתי. לא רואה את האבא בדיוק. הבנתי, ישות למעלה את לא רואה כרגע. אני שואל אותך שאלה. אם היה דוד שלך מחוץ לארץ נותן לך מתנה, את לא מכירה אותו, את יודעת שיש לך איזה דוד שם. והוא נותן לך מתנה, כל חודש נותן לך $5,000. לחגים הוא נותן לך $20,000. תקחי את הכסף או לא תקחי את הכסף? כן. בכל אופן, עדיין לא תבטלי אותו מזה ותגידי, תשמע, אני לא יכולה להכיר לו טובה ולעשות ופה ושם, אם אני לא ראיתי אותו. נגיד אחרי 5 פעמים, 10 פעמים, 20 פעם שהוא נותן לך אלפי. אז בסופו של דבר אני כן אראה אותו. לא רק זה, לא, הוא אומר, אני לא רוצה לראות אותך, ואני לא רוצה שתראי אותי, אני רוצה שהאהבה תהיה סמויה, אבל אני מבקש ממך, כשאת מקבלת $5,000, תעשי טובה, תעבירי $100 למישהו, ותיכנסי לאיזה בית כנסת שם, תדליקי נר נשמה לפלוני, ועוד משהו. תעשי מה שהוא אומר? בוודאי. ואחר כך הוא יגיד לך בפעם הבאה, תעשי טובה בבית קברות, תגידי שם איזה פרק תהילים בשביל מישהו, תלכי, תעשי. כל הבקשות האלה, זה כבר מוגזם. פה אתה אומר, אתה יודע מה, אל תיתן לי, הבנתי. אני לא אתן לך, בדיוק, אז מה, אם הוא בשקט. יגיד לך, תלכי לבית קברות ותגידי מזמור, את מחזירה לו את הכסף בחזרה, נכון? כן. כן, אה? כן. כן. למה? אל תיתן לי ואל תבקש שמעתי. ממני, עזוב אותי בשקט. כן, למה? כי אני צריכה לעשות משהו, בשביל זה לא שהוא נותן לי, עושה איתי חסד ונותן לי כל חודש 5,000 שקל. הבנתי. את עובדת? שמעתי, את עובדת? כן. הבנתי, את עובדת. הבוס שלך מבקש ממך? כן? מבקש כל מיני דברים. נכון. תגידי לו, אל תבקש ואל תיתן לי. אז אני לא אעבוד, וזו בחירה שלי. אז את לא תעבדי! אז אני החליט לא לעבוד. למה הבוס כן והוא לא? מה זאת אומרת? מה זאת אומרת?
אתה לא עונה לי על השאלה שלי. לא יפה. כי ברגע שהוא יבוא וידרוש יותר מדי, הבוס שלי או כל אחד אחר, מה זה הוא ידרוש? אני לא אעבוד אצלך, ודאי, במסגרת העבודה הוא לא ביקש יותר, במסגרת העבודה. הקדוש ברוך הוא אומר, אני נותן לך נשמה, אם אני אוציא לך אותה, גם לא תוכלי להגיד, אני לא, אל תיתן ואני לא אקע, הוא מוציא, נגמר, אין עם מי לדבר. אבל הוא משאיר לך את הנשמה, ואת עם הנשמה אומרת לו, אל תדרוש ואל תבקש ואל תיתן, רק תשאיר את הנשמה, תשאיר את הנשמה, אחרת איך אני אדבר איתך ואני אגיד לך, אל תדרוש ואל תיתן ואל תבקש. זה אל תעשה, אל תיקח לי את הנשמה, תן דבר, אל תיקח את הנשמה. את הנשמה כן, ראייה כן, שמיעה כן, בריאות כן, חיים טובים כן, נוף כן, מים צלולים קרים, כן, הכל כן, אל תבקש, מה, אל תגזים. תסכים איתי שלדתי יש הרבה יותר חובות והרבה יותר מטלות מאשר בן אדם שלא מאמין. את חושבת שלנו יש חובות יותר ממה שיש לחילוני? בואי אגלה לך סוד. החובות הם לי ולך אותו דבר, רק אני מקיים ואת לא. זה אחד. והוא חי יותר טוב ממני. איך? והבן אדם החילוני גם יותר טוב מהדתי. מבחינת ההנאות בחיים, מבחינת חילוני חי יותר טוב מחרדי? כן. אוי, איזה עונש יש לך שלא זכית לדעת. אוקיי, פה אצלך יותר טוב זה רוחני, זה במשהו בנשמה. לא. לחילוני זה ממש עכשיו למציאות קרוב לו. לא, גשמי. חרדי חי יותר טוב מחילוני גשמי. את יודעת למה? ולמה? אני אגיד לך למה. לנו יש כל שבוע חופש, שישי שבת. שולחן ערוך, נרות, בטח רק שבת. שישי שבת. זה רק שבת, שישי עובדים. יום שישי עד שאני מכינה עד שזה, את לקחת נרות אז יש לי חופש. תני לה רגע, יש לה בית מסובך, אני רואה. חס וחלילה, חס ושלום, אין לי בית מסובך. אמרת שישי שבת חופש. נכון. אז שיהיו בריאים, זה לגבר, לבעל, לילדים, לבן. הם הולכים בית הכנסת, הם חוזרים, אוכלים, שותים. צריך לקום למזוג. מי מוזג? האישה. נכון. אז לא הבנות, הן עייפות הבנות שלי. אבל תגידי שגם את עייפה, שלא ימזגו. אז מי ימזוג? לא. מי שרוצה לאכול. די, סליחה, אנחנו עכשיו רציניים, נכון? זה לא מצחיק. שאלה, ואם לא תמזגי, נגיד את חולה, מה יקרה? אף פעם, ברוך השם, אני לא חולה. את רואה איזה זכות? אל תסתכלו עליי, אל תעשו עין זכות רע. השבת מגינה עלייך, אחרת מי ימזוג? נכון, אני לא מתלוננת. אז הקדוש ברוך הוא אומר, בבית הזה אני יודע שאין מי שימזוג, אז שהיא תהיה בריאה. נכון, אתה צודק. לא, סליחה, הרי לא דיברנו על זה, נכון? אני אספר לך את הסיפור שלך בדוגמה, תקשיבי. אוקיי, תודה רבה. יש שניים שעובדים מתחת לאדמה, חופרים תעלות עם טוריה וחם, שמש, ומזיעים. אחד אומר, איזה בכת, איזה מזל, מנחוס כל החיים, תראה מה זה, אני חופר באדמה כמו קברן, כולם עוברים לי בעל הראש, אף אחד לא אומר לי כלום, לא מגישים לי מים, תראה איזה חיים, איזה מקצוע. השני שר, שורק, ועובד. מה אתה שמח? אני מקים את הארץ, אני דואג שיהיה לכולם מדרכות וכבישים וצינורות, בזה בזכותי כולם שותים, כולם מבסוטים, בזה שניהם עובדים אותו מקצוע, אותו משכורת, זה רואה שהוא מפתח את הארץ וזה רואה שהוא נקבר באדמה. זה תלוי בנקודת ההסתכלות. אשתי לדוגמה, כשהיא מגישה את הדברים, היא לא שורקת, כי אצלנו לא שורקים, אבל את רואה את האושר על הפנים. סוף סוף בעלה בבית, הילדים בבית, היא יכולה להגיש להם, לתת להם לאכול מהמטעמים שהיא טרחה והכינה. היא נהנית שאנחנו אוכלים, היא נהנית שאנחנו שרים, היא נהנית מדברי תורה, היא נהנית מכל רגע שהיא במחיצת המשפחה, דווקא היא הכינה וטרחה לכבוד שבת. לכן אני אומר לה בערב שבת, וכל הבנים והבנות, אשת חיל מי ימצא. אז איך השבת אצלכם? טובה או לא? ברוך השם, אין לי תלונות.
רגע, זה כמו יום חול או יותר טוב מיום חול? לא, ברור שלא. ברור זה שכל יותר המשפחה מנוחה? נאספת. זה יותר מנוחה או אני פחות? ברוך השם מחכה, אני אומרת הלוואי ויהיה פעמיים בשבוע שבת. אבל באמת. את תצטרכי לטרוח פעמיים. טוב, מה אני אעשה? לא חשוב. אה, אבל לא, אתה אמרת שנחים. בטח נחים. זוג נחים. בטח הזוג נחים. אבל האישה עובדת, יש. אז למה ביקשת עוד אז שבת? נכון, צריך להעריך. למה ביקשתי מה? סליחה. סימן שביום חול יותר קשה, נכון? כן, נכון, כי אתה אפילו שלא מכבס ואתה מכין. מגהץ ואתה זה. פה אתה לא מכבס ולא מגהץ. יפה. לא הולך לבית כנסת. אז נחים, ומה עושים החילונים? מכבסים ומגהצים ורוקדים ועושים כלים ומכינים. נכון, אתה צודק, ומעשנים אין יותר ועשן מטעמים. וריח וטלוויזיה ולכלוך וקלפים וששבש וטח טח טח וטח טח טח וויכוחים ומריבות וטלפונים ובלגן ומה? ואחר כך בבוקר נוסעים בשביל 200 גרם בשר עד טבריה, בדרך נתקעים בפקקים, יורדים בחורשה, אוכלים, עולה על זה זבובים, חול, לכלוך, הכל, חוזרים באמצע, מקללים, רבים, סתירות, כפות, הכל. מה יותר טוב? מה יותר טוב? כל הזמן שדיברת אמרתי שאתה צודק, אני שומעת הקלטות שלך, לפי דעתי אתה צודק. ברוך השם, תהי בריאה. שבת שלום, שבת שלום. את יודעת, רק כשאומרים את המילה שבת שלום, כבר נכנסת על הבן אדם מנוחה. כבר, רק שומעים את המילה שבת שלום, כבר האדם חי אחרת. עכשיו רגע, היא חושבת שלנו יש חובות יותר, ואנחנו נהנים פחות. אני אגיד לך, אני אומרת שבעיקרון בעולם הזה החילונים, אוקיי? כן. עובדים עכשיו, מקבלים את התמורה עכשיו. כן. העולם הדתי יותר, הוא עובד עכשיו, עובד נורא קשה. עובד נורא קשה את האלוהים. מה ומקבל את עובד? התמורה רק בעולם הבא. עוד 80 שנה כאשר תמות, תקבל את השכר שלך. איזה עובדים עכשיו, בגלל קשה. שזה רחוק ואתה לא מקבל את זה עכשיו, איזה עובדים קשה. עובדים כל קשה. החילונים, תחשוב על זה, לפני שאתה מכניס מסטיק לפה, אתה מברך. כל אלה מתפוצצים מזה שהדתיים לא עובדים. אומרים בטלנים, חיים על קופת המדינה, לא פיזית. מקבלים תקציבים, משפחות ברוכות ילדים, כל מיני דברים, לא עובדים לא אומרים. פיזית, אבל המטלות של הדתיים קמים יותר בבוקר, קשים. אתה הולכים עובד רק יותר- ב9 לעבודה, כי יש ראש חודש וצריך להגיד מוסף, ואחר כך באמצע העבודה ברכת המזון וברכות, מפסיק את העבודה, מנחה יש לו, אחר כך הולך ערבית, יש לו שיעור תורה, מבסוט, חי, לומד. מה לא טוב? מה לא טוב? מה לא טוב? איך את יודעת מה טוב? זה לא שזה לא טוב, אני לא אמרתי שזה טוב, אני לא אמרתי שזה רע. אני אמרתי שעכשיו יותר קשה, בוא נגיד יותר קשה בבוקר לקום ותמיד לזכור להגיד מודה אני. אני אשאל אותך או שאלה. לפני שאתה אוכל תמיד לברך, או תמיד ליטול הבנתי. ידיים, או תמיד... אני שואל אותך, פעם ראיתי יתושים שחפים לכיוון האור ושומעים אותם זז, כמו כולם, נכון? כן. אחר כך שומעים טז אחד והוא הלך, נכון? הוא נדבק לאור, כל כך הוא מתלהב מהאור, מתלהב, נמשך, בסוף הם מתים על המנורה, נכון? כן. נכון. גם החילונים נדבקים לאור, זה בא, הריקודים, זה בא, טה, וואי, וואי, טה, בסוף טה, הלך. ככה זה. אתה מקצין דברים, רגע. זה לא כזה נכון. את צריכה זה לא להבין. כל כך נכון, אתה מקצין, אתה עושה את זה ממש בהקצנה מוגזמת. מה זה פירוש? לא החיים האמיתיים. עוד פעם, לכי תראי את הנוער עכשיו של החילונים, לכי תראי באותו גיל את הנוער של החרדים, ותגידי לי מי נראה שפוי ומי לא. שניהם, אותו דבר. כל אחד חי את אז החיים את לא בדרך שלו, ראית, שהוא לא בוחר ראית. אותה. את אם היית רואה פרחים, שלבושים חליפות ומגבעות צדיקים, עם עיניים רכות, עם פנים ככה לא מתוחים, בלי כעס, בלי מריבות, בלי קטטות, בלי שום דבר. איך הם מדברים בלימוד, איך הם חיים, איך זה. לעומת הנינג'ות והקראטה והחבית והריקודים בזה אתה צודק, הסוערים. כן, כן. נו, אז מה, איזה מין חיים? זה חיים, זה תרבות ככה, אינדיאני באמצע הרחוב ככה. תראי, עומדים בתחנת אוטובוס, זה מרים עליו את הרגל, והוא עושה לו ככה, והוא עושה לו ככה וככה. מה זה? מה הולך פה? שיעור התעמלות באמצע הרחוב? מה? לא תראי אבל חרדים ככה, למה? יש חינוך אחר, רגועים. איזה כיבוד אב ואם יש לחרדים לעומת חילונים, איזה כבוד, איזה יחס, עולם אחר לגמרי. אז נכון שהמסגרת שלנו היא מחייבת, כי היא מחייבת גם אותך, רק אנחנו מקיימים, ולהגיד מודה אני בבוקר זה לא בעיה. מה פירוש שכח?
איפה את נתקלת בפעם הראשונה? במראה? את הולכת למראה? שימי ליד המראה פתק, מודה אני. ואם לא ראית פתק, איפה את הולכת אחר כך להכין קפה? כן? שימי שם גם עוד פתק, מודה אני. איפה שאת הולכת, שימי פתק. כמה ימים, גמרת הסיפור. לברך, מה הבעיה? יש כוסות שכתוב עליהם גם את הברכה. לא, שימי מדבקה. כל כוס בהתחלה, כתוב שהכל נהיה בדברו. כתוב, תזכרי, ואז תתרגלי. מה הבעיה? לא להדליק חשמל בשבת? יש היום מחסומים ששמים על השלטר, ואת לא יכולה אפילו להפעיל, לא יכולה לטעות ולא יכולה להיכשל, אין בעיה. יש היום כל מיני פטנטים מעזרים אם רוצים לשמור, לא בעיה, בכלל לא בעיה. אבל אם בן אדם סתם אומר שכחתי פעמיים 3 שבוע, עזוב אותי, יוצא מזה, איזה מין דבר זה? חייל בצבא, הוא רגיל כבר לפקודות של כל יום, לקום בשעה 4:30 בבוקר ולנקות את הקנה של הרובה במשך 7 דקות אחרי תגלחת. זהו כן רגיל. הוא יכול להגיד מחר למ"כ שלו, שכחתי, אני עוד חושב שאני ברמת השרון. לא, אבל כשכולם עושים את אותו הדבר בצבא או בבית דתי, אז זה נהיה מובן מאליו, נכון, כי ככה זה גם צריך להיות. אצלנו עושים אותו דבר. אבל כשאתה דתי אחד בין סביבה חילונית או חברה חילונית, פתקאות, תנסי עם פתקאות, תראי בעזרת השם שזה עובד, אין בעיה. נוסעת באוטו, על ההגה, אם שכח, שימי מדבקה, האם עשית כך וכך או לא. תלכי היום לבתים של חוזרים בתשובה, יש להם על המקרר הוראות מה לא לשכוח לשבת, מה צריך לעשות, מה צריך להכין, מה לא לשכוח. יש רשימה, בלי שום בעיה. ואז במילא עוברים על הרשימה, מסמנים בי, הנה הכל עשינו, לא שכחנו כלום. בהתחלה לא זוכרים, כי זה הרבה פרטים אולי, אבל אחר כך כבר יודעים. ככה זה תרגולת. מתרגלים ועושים בחיים שלמים בנוחים, ויודעים הכי חשוב, שלמים עם הבורא, שלמים בגוף ובנפש. זה העיקר. כן, הנה פה. כבוד הרב, ערב טוב לך קודם כל. אני שמחה להיות במפגש הזה איתך. יש לי בת 26 ועדיין לא נשואה, אם אני יכולה לקבל ברכה בשבילה. כן. היא דתייה או חילונית? היא רוצה לחזור בתשובה. יפה מאוד מצידה. היא תחזור בעזרת השם. היא נמצאת בקהל? לא. הבנתי. תבקשי ממנה בבקשה שתלמד כל יום 2 הלכות לשון הרע. בסדר? את יודעת, יש ספר שמירת הלשון של כן, כן, כבוד הרב. מה שמה ושם אמה? לבת שלי קוראים אפרת ולי עופרה. אפרת בת עופרה. עופרה. השם יזכה אותה לזיווג הגון הראוי לה מהרה השנה. אמן. תודה רבה. כן, תן לו עוד פעם. כבוד הרב, אפשר לשנות גורל? כן. למה אני אגיד לך, הגענו לשם בשעה 5 דקות לפני, 5 דקות לפני טיסת שבת, ואני, המקום לא התאים לי. אמרתי לכולם, אני לא נשאר פה, הנעתי את האוטו, וכולם אחריי, גיסי, כולם כבר בדרך החוצה לברוח מהמקום. בית מלון להיות ולהתקרב לשבת קודש הזו. אני ב5:05 הנעתי את האוטו, הילדים כולם בדרך אליי, גיסי שלומי עם הילדים כולם בדרך לאוטו. הנעתי את האוטו, האברך ישב לי באוטו, אמר לי, שמעון, אם אתה נוסע, אני נוסע איתך. חיבאתי את האוטו ועשינו שבת שמה. כשאני אמרתי שניתן לשנות גורל לא במקרה שנגזרה גזרה. ברגע שנגזרה גזרה, עת למות לא יעזור שום דבר, וכתוב שהגזרה צוחקת להשתדלות. אפילו אם אדם משתדל שלא ליפול בידי הגזרה, גזרה צוחקת על ההשתדלות. אין מה לעשות. לשנות גורל פירושו של דבר שאם נגזר על אדם דוגמה מיתה, והיא לא גזרה סופנית, שהיא חרוטה בדם מה שנקרא ולא ביתית, אם היא סוג גזרה כזאת ניתן לשנות את הגורל. על ידי מה? חזרה בתשובה. באדם יכול לצאת ממיתה לחיים. לכן כתוב שבינונים בין ראש השנה ליום הכיפורים, אם חוזרים בתשובה, נכתבים בספרם של צדיקים, ואם לא בספרם של רשעים, אז הוא יכול לשנות את גורלו. אדם יכול לשנות את גורלו, אבל נגד גזרה שנקצבה. אי אפשר לעשות שום דבר. גם רבי ישמעאל, שהיה בשמיים, עלה לשמיים, ב10 הרוגי מלכות, ושאל מעבר לפרגוד, האם נגזרה גזרה או לא נגזרה?
אמרו לו נגזרה, ירד למטה ואמר לחבריו, נגזרה גזרה, צריך לקבל אותה בקידוש השם, אין מה לעשות. לכן צריך להבין, אמרתי והקדמתי, עת ללדת ועת למות כנגד העת, אין מה לעשות. והיה לי מקרה עם מישהו שברכתי אותו שהבן שלו בן 26 אברך, הוא היום אברך, אבל אז הוא היה בחור ישיבה. ברכתי אותו שיזכה לזיווג הגון, הוא מגיל 20 מנסה לצאת לשידוכים ולא הלך, והוא בחור נאה וחכם והכל טוב ויפה ולא הלך. ואחרי שברכתי אותו 3 חודשים אחרי זה הוא תארס והתחתן. אז האבא בא להודות לי, אז אמרתי לו עת ללדת ועת למות. תדע לך שהעת קובעת, לא אני עשיתי את הפעולה, אלא הגיע הזמן שהוא צריך וזה רק התגלגל על ידי, אבל זה לא אני הגורם. אמרתי לו, אתה רוצה לשמוע למה? בת כמה הכלה? אמר לי בת 20. אמרתי לו, אתה שומע? הוא בן 26, היא בת 20. אם היית בא לפני 6 שנים בהתחלה שהוא יצא לשידוכים, הוא היה יכול להתחתן עם בת 14? הוא לא יכול. וזאת בת פלוני לפלוני, נגזר. כשהעובר בבטן, 40 יום ליצירת הוולד, בת פלוני לפלוני. זה הזיווג שלו, ולא מתחתנים בגיל 14. היא הייתה צריכה להתחתן בגיל 20, לכן הוא צריך להיות בן 26. כשהגיע הזמן, הגעת אליי, זה הכל. כבוד הרב, איך אתה מסביר אצלנו, הלכו זוגות, 2 הילדים שלי, 2 הילדים של גיסי ואשתו, ו2 הילדים של גיסי. נעלם ממני. לא יכול לדעת. אין לך תשובה. לא שאין לי ידיעה, צריך ידיעה בשביל זה. צריך להכיר את הנשמות מגלגולים קודמים, את הספר שלהם, מה היה להם במשך כל הגלגולים הקודמים, בשביל לעשות את הסיכום. אין לי את הכלים ואין לי את הידיעה, אז ממילא איך אני יכול להגיד? אין מי שיכול להגיד לך דבר כזה. אפילו תשאל. אין מי שיכול להגיד. אין מי שיודע את עברו של האדם. הארי הקדוש היה היחיד. אני יודע, כן. זהו, שהוא היה יודע את סוד הגלגולים של כל אדם. אנחנו לא יודעים. משה רבנו ידע, ואתה תחזה מכל העם. הוא היה מסתכל בחוכמת הפרצוף, ויודע על כל אדם מה היה איתו. את המצרי הוא היכה, ויפן כה וכה וירא כי אין איש. הסתכל עד סוף הדורות, שלא יצא ממנו מישהו שיתגייר, וטמן אותו בחול. אבל זה רק גדולים פעם בדורותינו אין דבר כזה. מי שיגיד לך, עובד עליך. אי אפשר לדעת. אפשר להסביר את הכללים, אבל להגיד פרט על כל בן אדם אין דבר כזה. כן. כבוד הרב, אמרו לי, אני רוצה לדעת אם זה נכון או לא, שברגע שבן אדם מגיע מגלגול קודם לעולם הזה, והוא מבצע את התיקון שלו, הוא הולך, הוא נפטר. זה נכון? זה לא מדויק. זה נכון ולא מדויק. פירושו של דבר, באמת אם אדם ביצע את כל התיקון שלו, אין לו סיבה להישאר פה. זה לא רק אדם שבא בגלגול, גם מי שהיה פה. דוגמה, הארי הקדוש נפטר בן 38. הוא השלים את כל מה שצריך, והוא עשה הרבה יותר ממה שאנשים עושים בכמה דורות ביחד. אבל אם אדם לדוגמה משנה תפקיד וייעוד, אז מעריכים את ימיו עוד פעם. זאת אומרת, הוא תיקן והשלים בדבר מסוים, ואם הוא מקבל על עצמו עוד מטלה חדשה בעבודת השם, אז שוב פעם, ויש לזה דוגמאות רבות בספרים הקדושים. מאחוריך, תן לה. כבוד הרב, אני מבקשת, יש לי ילדה בת 28, ואני מבקשת שתן לה איזה ברכה לזיווג מלכות. דתייה או חילונית? היא אומנם חילונית, אבל היא בחורה מאוד ישרה, הגונה, יושבת אשרי בית. אז מגיע לה גם להיות דתייה. בסדר, אז אנחנו ההורים, בעזרת השם זה יבוא. לכן אני מבקשת... מה יבוא? יבוא גם זה... עברתם גיל 12 כבר. בסדר, תן את הברכה, אני אתן את הברכה. מה את מוכנה לקבל עלייך? אני חוזרת בתשובה. אני הולכת לשבת ברוך השם, מה את מוכנה לקבל עלייך היום? כיסוי ראש? לא יודעת, מה... בבקשה.
מה השם שלה בשמך? אופירה טל, אופירה טל, בת שרה מיכל. שרה מיכל. השם יזכה אותה לזיווג הגון הראוי לה מהרה השנה. ברוך. שאלה? תן לו שאלה, רגע, שאלה. ערב טוב, כבוד הרב. רציתי לשאול, אחד שרוצה לעשות מעשר, ויש לו מעשר לעשות והוא חוזר בתשובה, הוא יכול להשתמש במעשר הזה בגלל שאין לו מקור הכנסה? למה ישתמש? אם יש לו חובות? לא חובות. ללמוד. הוא רוצה ללמוד תורה. שילמד תורה. הוא לא יכול בשביל עצמו, כי הוא חייב בלימוד תורה. כן. הוא צריך להפריש את המעשר. ואיך הוא יתפרנס? המעשר לא מחזיק אותו, הרי מעשר זה רק מעשר ממה שיש לו. כן. אז אני מסביר. שמעתי. נגיד הוא מרוויח 3,000 שקל. לא, יש לו סכום, הוא צריך לעשר סכום גדול. כן. אין דבר כזה. בשביל תלמוד תורה שאדם לומד, הוא לא יכול לקחת את המעשר בשביל עצמו להתפרנס. ואיך הוא ישלם את מה שהוא חייב? המעשר לא שלו, הוא צריך להפריש את המעשר, זה הקדוש ברוך הוא נותן לך. אני בא אליך ואומר לך, תשמע, אני מוכן לתת לך כל חודש $1,000 בתנאי, שבשעה שאני נותן לך את $1,000, תיתן לי $100. אתה מוכן לעסקה? מוכן? כן. מוכן. הקדוש ברוך הוא אומר, נותן לך סכום גדול, ואני נותן לך בפנים מעשר, שבשעה שאני אתן לך, תחזיר לי אותו אבל. אתה אומר, רגע, אולי אני אלמד איתו? הוא אומר, לא, בשביל זה נתת לך את 90%. המעשר לא שלך, המעשר זה ניסיון בשבילך, נראה אם אתה תיתן או לא תיתן. הבנת עיוני? כן. אני רוצה להבין איך יוצא שיש דת אחת ובורא עולם אחד וכל כך הרבה דתיים וכל כך הרבה מותר ואסור. ומי מחליט מה מותר ומה אסור? אתה מטיף על החילונים ואתה הופך אותם לאנשים נורא מכוערים. אבל החילונים אנשים לא מכוערים. יש המון אנשים טובים ואנשים נפלאים שעושים המון. הם לא מתפללים לפי מה שכתוב, הם מתפללים לפי מה שיש להם פה, ולפי מה שיש להם פה, ממה שנולד מכאן. ואני לא חושבת שזה בסדר לשבת פה ולהטיף לכולם כמה הם לא בסדר וכמה הם כן בסדר, ומי יקבע מה מותר לעשות ומה אסור לעשות. שאלה יפה, מחיאות כפיים מגיע לה. עכשיו אני אסביר לך. קודם כל אני לא חושב שהחילונים מכוערים, ואני חושב שהם יהודים טובים, ולכן באתי לכאן, ואני משתדל להגיד להם מה היהדות נותנת להם, כיוון שמגיע להם, ואני לא נראה מזוכיסט ואדם שסובל, שבא להעניק את הסבל שלי גם לאחרים, אלא אני בא לחלוק את הטוב שהשם נתן לי, גם איתם, שגם להם יהיה טוב. זה אחד. 2. זה שהאדם אומר, אני לא מתפלל לפי הסידור, ואני מתפלל מה שבבטן ומה שבלב, זה יכול להיות כאפשרות, העיקר להתפלל, נכון? אבל יש נוסח, שהנוסח הזה תקנו אותו חכמים, כדי שיהיה לך קל שהבקשה שלך מהקדוש ברוך הוא תתקבל. מי החליט מה קשה לי ואיך קשה לי? אם אני רוצה להגיד את הדברים ולהתנהג, איך שהנפש שלי אומרת לי, בלי לפגוע באף אחד. הבנתי. אני אמרתי לשוטר גם כן, תשמע, עם כל הכבוד לך, שאתה דתי גם עם זקן, אל תקבע לי בבקשה איך לנסוע בכביש, כי אני לא מתכוונת לדברים ככה. סליחה, למה אני צריך לשמוע? לא הבנתי, למה אני צריך לשמוע? אני לא מציגה את הדברים ככה בשאלות שלי. אני שואל, אבל למה אני צריך לשמוע לשוטר? כי ככה הנורמה החברתית קבעה. מי קבע? אנחנו, כמו שאנשים קבעו. מה פתאום אתם קובעים? ומי קבע דברים אחרים? כולם קובעים דברים כל הזמן. וצריך לשמוע צורות של התנהגויות אנשים קובעים כל הזמן. אבל אלה שקובעים צריך לשמוע להם? אם אנשים יכולים לקבוע לאנשים מה לעשות ומה נכון בשבילם בגלל שהם רוב מול מיעוט, זה המצב, אז כל שכן מי שנותן חיים לאדם יכול לקבוע לו מה כן ומה לא. זה 1. 2. מי אלה האנשים שיושבים בבית המשפט או בכנסת שהחליטו א' ב' ג'? אלה נבחרי ציבור. האם כולם נבחרו לפי כישוריהם או לפי הקשרים הפוליטיים שלהם? לפי הקשרים ולא לפי הכישורים. וזה גם מספיק בשביל לקבוע לי חוקים לפי אינטרס המפלגה, כדי שאני אקיים אפילו אם זה לא צודק. כן, כי זה החוק במדינתנו. רגע, ואם קבעו האנשים המוכשרים באמת שצריך לעשות א' ב', אז ודאי וודאי
שלהם צריך לשמוע יותר, כי הם הרי המוכשרים, לא בגלל קשרים. אבל מי מחליט מה נכון ומה לא נכון? אני אומר לך את הכלל, כיוון שהנביאים שקיבלו את התורה דרך משה רבנו שקיבל מהקדוש ברוך הוא, ואחרי כן התנאים והאמוראים והגאונים, בכל הדורות של חכמי ישראל שהיו מורמים מעם בגלל כישוריהם, מוכשרותם, צדקותם, ניקיון כפיהם וכולי, והם אמרו א' ב' ג' ד', אם זה היה אפילו המצאה שלהם, היינו צריכים לשמוע עליהם. אפילו אם הם המציאו את זה מדעתם, והם החליטו שחברה יהודית צריכה לחיות א' ב' ג', היינו צריכים לעשות את זה ודאי, כיוון שהם יותר קשרים מבעלי הקשרים שבפוליטיקה הישראלית שלהם אנחנו שומעים. אבל לא כך הדבר, אלא כולם, גם הנביאים וגם התנאים וגם האמוראים וגם הגאונים וכולם, כולם מקיימים את אותה תורה שקיבלנו בהר סיני מהקדוש ברוך הוא, שהיא כתובה לפנינו, וגם הם חייבים בדיוק במה שהם אומרים לנו לעשות. זאת אומרת, יש שולחן ערוך, שהשולחן ערוך זה תמצית התורה הקדושה, מה צריך לעשות, איך ומתי, על ידי מי ומה, ואנחנו מחויבים לשמוע על התורה, כיוון שניתנה על ידי הקדוש ברוך הוא למשה במשך כל הדורות, הועברה אלינו על ידם. אז איך יש כל כך הרבה סוגים? אין הרבה סוגים, יש הרבה סוגים. אין הרבה סוגים. יש כאלה שמותר להם לעשות ככה, ולאלה מותר ככה, לאלה מותר ככה, ולאלה מותר ככה. אין הרבה סוגים. יש הרבה הבנות לא נכונות. מי מחליט מה נכון ומה לא נכון? לא, ההבנות שלכם. זה שאני רואה את כולם בצבעים שונים עם בגדים שונים. עכשיו אני רואה אותך עם מטפחת ראש חצי, ואני רואה אחת עם מטפחת ראש מלא. האם אני יכול להגיד עכשיו, תראה את החילונים האלה, זאת מטפחת שלמה, זאת חצי מטפחת, אז מה, זאת חילונית שלמה וזאת חצי חילונית? מה, בגלל שאני לא מבין שזה סרט, אז אני יכול לחשוב שאת חצי דתייה. לא, אבל אתה יכול לשאול, ואז אני אענה. גם את שאלת אותי ואני עונה. אבל אני לא הבנתי. זאת אומרת, יש חוסר הבנה עד ששואלים. וכששואלים, צריך לשמוע את התשובה היטב היטב, ואז מבינים. אין שוני. התורה היא אחת לכולם. יש שוני, כן, במנהגים, בלבוש, במאכלים, בכללי התנהגות כאלה ואחרים, בגלל סביבה, בגלל מקום, בגלל תרבות, בגלל עדה. כן, זה קיים, אבל זה לגיטימי, זה לא משנה את החוק. כמו שיש שוטר, ויש שופט, ויש עורך דין, ויש אזרח, ויש אינסטלטור, ויש נגר. בואי נע, כמה יש? אבל כולם חייבים בחוקי המדינה אותו דבר. אז מה שאני רואה אותם שונים, וכל אחד עם תפקיד אחר, זה אומר שהחוקים שונים ומשונים? לא. אבל גם אצל הדתיים יש שוני. בכל סוגים של דתיים, לא כולם נראים אותו דבר שבת. פירטתי לא אותו. כולם נראים אותו דבר. פירטתי את זה, נכון? וזה הלגיטימי. אבל בחוקים אין שוני. זה העיקרון. בחוקים אין שוני. כולם מחויבים אותו דבר, רק השוני הוא נכון חיצוני. אבל זה לא ניתן כאפשרות, זה ניתן כחובות. נכון, כמו החובות של המדינה הזאת אז מי מחליט מה מותר ומה אסור? מי מחליט פה? שאני צריך לשלם 18 מע"מ במקום 17 אתמול. אבל אני לא שואלת אותך שאלות מהסוג הזה. אחד קוראים לו שטרית. בא לי שטרית. אני לא אצגע בשאלות שלי, נו, באמת. מה, לא טוב מה שאני עונה? לא. מה פירוש מי החליט? אמרתי לך מי החליט, סיפרתי לך, קיבלנו תורה בסיני, משה העביר אותה לנביאים, הנביאים לתנאים, תנאים לאמוראים והגאונים, זה שמעת ממני? אז מי החליט? הקדוש ברוך הוא החליט. למי? לנביאים, לאמוראים, לתנאים, לגאונים, לכולם, גם לי ולך הוא החליט, וגם לשטרית. הוא החליט. מותר לו להחליט, אם לשטרית מותר להחליט, לקדוש ברוך הוא על אחת כמה וכמה. הבנת עכשיו? אני אגיד לך שכן, אבל אם אני אכנס איתך עכשיו לוויכוח זה לא ייגמר. נכון.
אבל מהיום את תלכי עם סרט מלא או סרט חסר? אני לא נשואה. מה? אני אמרתי לך שתלכי עם כיסוי ראש. אני שאלתי אם תלכי עם סרט כזה, לא כיסוי ראש. כן. אז תדעי לך שעדיין ייראה השוני שבך לעומת האחרות. מה נו? עוד פעם לא הבנת? השוני לא מפריע. השוני לא מפריע. את יכולה ללכת שונה מחברתך ואין בעיה. העיקר שתקיימו את אותם חוקים ואותם מצוות. זה ההבדל. את צריכה להבין, את השופטת של עצמך. את מחליטה האם לשמוע לכל מצפונך או לשמוע לכל התורה הקדושה. את השופטת. ואותך ישאלו אחרי 120 שנה, האם שפט לפי התורה או לפי שכלך? אם לפי שכלך, קחי שכר משכלך. אם שפט לפי התורה, קחי שכר מהקדוש ברוך הוא. עכשיו תחליטי ותשפטי מה ראוי לעשות. האם את יכולה לשלם לעצמך שכר אחרי 120 שנה, או שכדאי לך להסתמך על התורה ולסמוך על נותן השכר, שנותן לך גם היום לשים סרט קצר על הראש. תודה. תודה גם לך. שאלה אני רוצה, שאלה. אני רוצה לשאול את כבוד הרב, רבנים בבתי כנסת, בבתי מדרש, מדברים על פרשת שבוע, על הלכות שבת, הלכות חג וכו' וכו'. אבל אני לא שמעתי שהם מדברים על המצווה הראשונה שבתורה, פרו ורבו אם בכלל. ולמה אני שואל את זה? כי לי אישית יש 3 אחים רווקים, 2 גיסים רווקים, שאני לא מדבר על חברים ומכרים אחים רחוקים. מדוע הרבנים בישראל לא שמים את הדגש על מצוות פרו ורבו, שהיא המצווה הראשונה בתורה? תודה. יכול להיות שאתה מגיע תמיד בפרשיות שזה לא בראשית. אבל יש כאלה שגם מדברים על פרו ורבו, אבל כל רב מחליט מה הוא דורש. איזה דרשה הוא הכין לשבת, ויכול להיות ששנה שעברה הוא בדיוק דיבר על זה, והפעם הוא בחר לבחור משהו אחר לדבר. יש מצווה של פריה ורבייה ומחויב בה כל יהודי, ויש אוצר של נשמות, ואין בן דוד בא עד שיתרוקן האוצר, וכל מי שזוכה להוליד, וכל מי שזוכה לקיים מצווה זו, הוא מקרב את ביאתו של משיח צדקנו. מצווה זו גדולה, ולא רק זה, אלא שהוא מרבה צלם אלוקים בעולם. כיוון שכל אדם נברא בצלם אלוקים, והוא מרבה את הצלם בעולם. והקדוש ברוך הוא ברא את העולם לשבת ולא לתוהו. שיהיה יישוב מרובה באוכלוסין ולא לתוהו ברעה. ולכן כל אדם שזוכה בקיום מצוות פריה ורבייה, הוא זוכה לקיים את המצווה הראשונה בתורה, והיא חשובה ביותר. דבר נוסף, המצווה היא להביא בן ובת, ויש אומרים ששני בנים ושתי בנות. ואם חלילה נפטר מישהו, צריך להשלים עוד פעם. אז המצווה היא מצווה גדולה. והאדם צריך לעשות את ההשתדלות, ואם השם נותן, הנה מן השמיים נותנים לקיים את המצווה במילואה. עכשיו אתה יודע מה זכית? שמה שאמרתי כרגע לא ישמעו רק בשבת בראשית, אלא כל ימות השנה בקלטת שתצא. זכית. כן, פה בבקשה. ערב טוב לך, מורנו ורבנו, פאר הדור. בעטרת ראשנו. בעטרת ראשנו, כל מילה. יבוא היום שאנשים ידעו, באמת, יחיד בדורו, יחיד בדורו, מה שאתה עושה זה נדיר, באמת, שאתה מחטט את רגליך מעיר לעיר ומנסה להחזיר בתשובה את עם ישראל הרחוקים, מתוך אכפתיות, מתוך זה שאתה מבין ויודע את האמת. כבוד הרב, השאלה היא אקטואלית למצב. אנחנו נמצאים בתקופה כזאת שאנחנו רואים שעם ישראל מקבל מכות על ימין ועל שמאל. וממי הוא מקבל מכות? מקבל את המכות מגויים. אבל אותם גויים, כאילו הם שומרים לא תורה ומצוות, לפי ההבנה שלהם והתורה שלהם, כביכול מקיימים את המצוות. בקצרה, התשובה היא,
הם יצרו לנו ויציקו לנו עד שאנחנו נזעק לשמיים, ועל זה הם נקראים ישמעאל, שהקדוש ברוך הוא ישמע האל את זעקותינו ממה שיצרו לנו, ואז יושיע אותנו. זאת אומרת, מה שאתה חושש אכן יקרה, והם יצרו לנו עד כדי כך שנזעק זעקה גדולה לשמיים. אנחנו צריכים לדעת דבר אחד, עלינו לחזור בתשובה כדי למעט באבדות וכדי לגרום לגאולה ושהנזק לא יהיה גדול ורחב. זה מה שאנחנו צריכים לעשות, וכמה שנרבה כבוד שמיים יותר ונקרב יותר יהודים, ככה הסכנות, הפיגועים והצרות יקטנו. לא, זה רק יתרבה ויפרוץ יותר. כן. כבוד הרב, ערב טוב. אני נשואה 5 שנים ושומרת מסורת ואין לנו ילדים. ניסינו כל הטיפולים וזה לא הלך לנו. את מוכנה לשים כיסוי ראש? לא ללחוץ עליה, לא ללחוץ. את רוצה לחשוב קצת ואחר כך תעני לי? כן. בבקשה, תנו לה לחשוב. כן. אני רוצה לדבר בנושא של פריה ורבייה. אני אחות במקצועי. כן. ואני לא יודעת, כנראה שהקדוש ברוך הוא הכניס אותי למערכת של לשכת הבריאות, ואני רואה בתחנות, אני עובדת בטיפות חלב, ואני רואה שאחרי יולדת פעם או 2, אז כבר מצרפים לטופס של תכנון משפחה. של תכנון משפחה, זאת אומרת, כן. אמצעי מניעה, גמרנו, את כבר גמרת את התפקיד, זאת אומרת, יש לך, עוד יכולה להביא עוד ילד, אבל עוד ילד, זאת אומרת, מפסיקים לה את הרצון ללדת בכלל, כי אפילו שזה בושה כאילו ללדת עוד ילדים, ואני בעד ילודה. עכשיו, אני מתכוונת ללכת ללשכת הבריאות בשבוע הזה, ביום שני, ולדבר עם המפקחת הראשית בקשר לנושא הזה. היא ברוך השם אישה יראת שמיים, ואני רציתי לומר לה שתפסיק את הנושא של תכנון משפחה, כי מי שמתכנן את המשפחה זה הקדוש ברוך הוא ולא אתם. אז אני רציתי ברכה בקשר לברכה להצלחת דרכי בנושא הזה. קודם כל, הרצון שלך הוא טוב מאוד, הסיכוי שלך קטן מאוד. זה נוחת מלמעלה, זה המדיניות של הממסד ולא של זאת שתיפגשי איתה, היא מקבלת הוראות מלמעלה. ואם את זוכרת, כבר אמרו חברי כנסת כמו ביילין ואחרים שצריך לתכנן את המשפחה. למה? כי הם לא מתכוונים להביא יותר מ2, מקסימום 3, והם רוצים שגם אנחנו נהיה כמוהם. אין בעיה, תביאו לנו דירות ברמת השרון, ברמת אביב, תנו לנו את הכסף שלכם, את הקשרים שלכם, הכל. אולי נסתפק ב2-3 כדי שנוכל לפנן קצת ביחטה, עם הבוכטה ועם השחטה, ואולי נראה גם חרטה טבעי. אבל בינתיים צריך לעשות סוף לדבר הזה. אתם עושים את כל החיים הטובים והכסף, ולא רוצים לראות הרבה שחורים מסתובבים לכם ככה בין הרגליים, בחיים בבטלה. אז בואי אני אגיד לך דבר אחד, ותשמעי טוב, מעשה שהיה. יהודי שרצה לחתן את ביתו, והיה זקוק להכנסת כלה, הוא לא יכול לעמוד בחובות ובהתחייבויות. הלך לאנגליה על מנת לנסות לגייס את הכסף. אחרי שבועיים שהוא מחטט את רגליו מבית לבית, לא עלה בחכתו כלום. ואז בבית הכנסת ראו אותו בוכה, שאלו אותו מדוע סיפר את המצב, ואז אמרו לו, יש מישהו שתלך אליו, הוא נותן, אבל פעמים הוא נותן, פעמים הוא מגרש את הבן אדם. אתה במזל שלך. אמר, מה יש לי להפסיד? הלך. הגיע לשם, והנה הוא רואה אחד יושב רגליים על השולחן, רגל על רגל עם מקטרת. כן, מה אתה רוצה? הוא אומר לו, תראה, אני מארץ ישראל ואני הולך לחתן את הבת שלי, ואני זקוק לכסף בשביל לקיים את ההתחייבות שלי, ואין לי כסף.
אז הוא שואל אותו, כמה ילדים יש לך? אז הוא אמר, 11. אז הוא אמר לו, 11 ילדים? נבל! נבל! אתה נבל ברשות התורה, אתה לא מתבייש? אתה לא מתכנן את המשפחה? אתה מביא ילדים בסריות? תחשוב מה יהיה, מאיפה יהיה לך כסף, ככה מביאים, ואחר כך אתה בא לבקש פה כספים? ההוא נבלע דמו. והוא נותן לו בראש, כמעט כמו משרד הבריאות. עוד פעם הוא שואל אותו, ועוד פעם הוא מפציר בו, ועוד פעם זה, והוא נותן לו בראש. בסוף הוא הולך בעלבון, פונה אחורה, רוצה לצאת, אבל לפני שהוא יוצא הוא שואל את העשיר הזה ואומר לו, תגיד לי, כמה ילדים יש לך? אז הוא אמר לו, 1. אמר לו אותו דלפון שעמד על הפתח, אמר לו, אתה יודע מה ההבדל ביני לבינך? 3 שותפים באדם. הקדוש ברוך הוא, האבא והאמא, 3 שותפים בהבאת ילד לעולם. הקדוש ברוך הוא לקח אותי שותף 11 פעם, ואותך רק פעם אחת. אותו בן אדם שמע את מה שהוא אמר לו, בואי נחזור. כמה אתה צריך? אמר לו $60,000. רשם לו צ'ק, נתן לו $60,000. הוא בא ללכת בשמחה, עוצר אותו עוד פעם, אומר לו, תשמע, בילד הבא תבוא עוד פעם. למה מי שהקדוש ברוך הוא שותף שלו, גם אני רוצה להיות שותף איתו. אנשים לא יודעים מה זה ילדים. ילדים זה אושר, זה מתנה מן השמיים. נתנו לך נשמה לטפל, סומכים עליך, נותנים לך את האחריות, הקדוש ברוך הוא נותן לך את הזכות להיות שותף שלו ביצירת אדם. איזה דבר גדול זה. אבל מה לעשות, יש אנשים שלא גדלו על ערכים כאלה, אלא על ערכים מערביים של הגויים. את מבינה? יש להם תרבות הגאווה. את מבינה? הם מתחתנים גבר עם גבר ומאמצים ילדה. השם יעזור לך שדברייך ידברו אל ליבה ומליבה אל ליבו ומליבו אל ליבה וליבו וליבם. אמן. ויהפך הכל לטובה, אמן. אמן. ואני רוצה ברכה לילדים שלי, יש לי 7 ילדים. בלי עין הרע, חסר לך עוד 4. אמן. בעזרת השם תזכי לילדים נוספים, אמן. וכולם יתברכו בכלל הברכות. אמן. בפרנסה טובה לבעלי, לאברהם. בפרנסה טובה, ושהשותף מלמעלה יעזור לכם, שיהיה לכם מספיק, די והותר. תודה, תודה. כן, הנה מאחורה, כן. כבוד הרב, שלום, ערב טוב. אני מעל 11 שנים נשואה ללא ילדים. בבקשה תברך אותי לזרע בר קיימא. את שומרת תורה ומצוות? כן. שומרת. בעלך שומר? כן. מה כן? אמרת את זה מהר. שומר? כן. הוא לומד תורה כל יום? כן. כמה הוא לומד? שעות הערב. כל יום שיעור קבוע? כן, בזמן האחרון, שנה האחרונה הוא התחיל כל יום חוץ מיום שני. יום שני אין שיעור של נשים יש, בבית כנסת שאנחנו לומדים. אז את הולכת והוא נשאר בבית. כן. הבנתי. עכשיו אני אגיד לך משהו. קודם כל שביום שני הוא ילמד 2 שעות. שישלים את כל השבוע. דבר שני, את והוא תלמדו כל יום 2 הלכות לשון הרע. כן, אני לומדת כל יום 2 הלכות של זה. של לשון הרע? כן. נפלא, תלמדו 4. אני רק לומדת, גם הוא ילמד. למה לא מגיע לו לדעת? בסדר. בסדר? בסדר. 4. בסדר. אבל תבטיח לי שיהיה. אני לא מבטיח כלום. אבל כמו הבטחת לאישה. לא הבטחתי. הבטחת לפני 4 שנים. אני הייתי בלי כיסוי ראש. הבטחת לאישה תפקד. אמרת לפני 4 שנים והיא נפקדה. אבל אז, אחרי זה אני שמתי כיסוי ראש. 4 שנים אני עם כיסוי ראש. ואני באמת, אני מקפידה
קודם כל לא הבטחתי, אני לא מבטיח לאף אחד. שמעתי בקלה. אני מברך, לא מבטיח. בסדר. אבל אמרת עוד שנה יהיה, גם תברך אותי. לא, ברכתי שתוך שנה. לא הבטחתי, ברכתי שתוך שנה. ברכת, גם תברך אותי. למה לא על עיני? האם את קיימית מה שאמרתי? 4 הלכות לשון הרע. ביום שני 2 שיעור של הבעל, בעזרת השם יתברך. מה שמך? מיקו בת חנום מוטרם. לא, איזה שם. מה אני אעשה? אני לא אשמה. אז לאט לאט, לאט לאט. מיקו נון יוד קוף וו. לא, זה הרבה, לאט לאט. תגידי רק מילה ותפסיקי. מיקו. ניקו. בת. חנום. מוטרם. כן. השם יפקוד אותך בזרע חי וקיים מהרה השנה. יהודי יקר, יהודייה יקרה, הוצגה בפניכם טעימה מתורתנו הקדושה. אם ברצונכם להמשיך לבדוק ולאמת את האמונה, אינכם מוזמנים להגיע למשרדי שופר, רחוב מתתיהו 10 בני ברק, או לטלפן ל-03-677-7779, וגם לפקסס ל-03-574-3073. כתובתנו באינטרנט www.shofar.net. ברשותנו מלאי קלטות, וידאו, אודיו ודיסקים למחשב בכל הנושאים. כל אדם המעיד על עצמו כאדם של אמת, מחובתו לבדוק כדי שבחירתו בחיים תהיה אובייקטיבית. אם ברצונכם להמשיך לבדוק ולאמת את